ליאור, וזה רועי. ואני מעריצה של מיקמק צחוקים, אני הכי ממליצות לפרקים 3 ו-4. כן, הוא ממליץ לכם לצחוקי על מיקמק צחוקים 1, 2, 3, 4, 5, אבל לא לכם ממליץ לכם את 3 ו-4. אני יודע, אני חופרת על. בואו נתחיל. מה אנחנו נשאיר להם היום, רועי? הופה, מיקמק סטייל. הופה, מיקמק סטייל. הופה, מיקמק סטייל. כל היום אני מאחורי אלא מאשר משחק במיקמק. ושותה המון קפה. הלכתי לאמא וביקשתי מנוי, היא אמרה, לכי חצוף! אמרתי לא רוצה, אולי מנוי חופשי חודשי, אמרתי לא רוצה. ואז אמא אמרה לי, לך מכאן! לך מכאן! ואז ביקשתי שדרוג קטן. הופה, מיקמק סטייל. הופה, מיקמק סטייל. הופה, מיקמק סטייל. הלכתי עם המיקמק לעולם הממתקים. השגתי שם עוד ועוד יהלומים. פתאום הגיעה אמא ואמרה לי בחוצפה, תסגור את המחשב מיד! ואז אמרתי, זה לא נורא, עוד שעה, שעתיים, זה לא נורא, משנה כי אני מובטל. מיקמק אחי בסטייל, הופ סטייל, הופ מיקמק סטייל, הופ מיקמק סטייל, הופ רגע, הופ מיקמק סטייל, הופ מיקמק סטייל, No, מיקמק סטייל.